אנחנו נמצאים בשיעור 57 בספר עניינו של משיח, פרק מ"ה, משיח בפרשה, חלק א'. שיחה של הרבי בפרשת אחרון אחרי מות קדושים תשנ"א והמשכה בפרשת אמור, זו שיחה מאוד יסודית שהרבי מדבר, מסביר את כל הרעיון של הגלות והגאולה. שיחה שמדברת על גולה וגאולה, להכניס את האלף של הגאולה בתוך הגולה. ובין הדברים הרבי מדבר שמה, מתמקד בלשון של הרמב"ם, שהרמב"ם אומר כל הספרים מלאים בדבר זה. במקור הרמב"ם מביא ראיות לגאולה מהתורה, ואחרי זה הרמב"ם אומר מדברי הנביאים לא צריך להביא ראיות כי כל הספרים מלאים בדבר זה. הרבי מתמקד על המילים של הרמב"ם ומסביר אותם באופן מחודש, אקטואלי, ואומר כך: גם הפסוקים בכל הספרים שאינם מדברים בגלוי בענייני הגאולה, הרי לאמיתתו של דבר תוכנם האמיתי הוא דבר זה עניין הגאולה, ועל ידי עיון והעמקה בפירוש פסוקים אלו במפרשים וכולי, נראה בגלוי שכל הספרים מלאים בדבר זה. זאת אומרת, הרמב"ם במקור מדבר על ספרי הנביאים שהם מלאים בדברים בנבואות על הגאולה, כמו שכולם רואים. הרבי מסביר, אומר, כל הספרים, לא רק ספרי הנביאים, ולא כל ספרי הנביאים כולם, כל הספרים בכלל, מלאים בדבר זה, מלאים בענייני הגאולה. אם אתה מעיין ומעמיק בתוכן שלהם, הם מפרשים וכדומה, תוכל למצוא את עניין הגאולה בכל ספר ובכל עניין. הראשון שאנחנו יכולים לראות אצלו דוגמאות כאלה, איך כל מיני דברים מתקשרים לגאולה באופן מפתיע לפעמים, זה הרבי בעצמו, בכלל חסידות ובפרט בתורתו של הרבי. אנחנו ניתן על כך דוגמאות מפרשיות השבוע. בפרשיות השבוע הרבי מקשר ומחבר אותם לעניין הגאולה בכל מיני דרכים וכל מיני פרשיות. גם אחרי שאתה לומד את השיחות של הרבי, אם אפשר להתבטא בזהירות, אתה מקבל איזשהו כיוון לימוד וחשיבה, ולבד אפשר להמשיך ולמצוא עוד, כמו שהרבי אומר, עיון והעמקה, ולמצוא עוד קשרים בין פרשיות השבוע לגאולה. אבל בשביל להסביר את זה, לפני שניתן דוגמאות ספציפיות מפרשות, איך שהרבי מסביר אותן, אנחנו צריכים לתת הקדמה לגבי כל היחס של תורת החסידות בכלל, ושל הרבי בפרט, להסברים ולרעיונות שלומדים פרשת שבוע. אנחנו, כדי להסביר ולהראות איך הפרשה קשורה לגאולה, אנחנו צריכים בשביל זה להסביר בכלל איך יש קשר בין כל חלקי הפרשה, שלפעמים יש פרשות שנראה שאין הרבה קשר, או בכלל אין קשר בין תחילת הפרשה לסופה. אנחנו נצטרך להסביר בהמשך לזה, נוכל להבין את הקשר לגאולה, ובעיקר הקשר לגאולה שמתבטא בסיום הפרשה ובהמשך בהפטרה. לפני שנתחיל לפרט, נקדים עוד הקדמה. לאורך כל הדרך אנחנו נראה שכל ההסברים הללו, כל המבנה הזה שאנחנו הולכים להסביר אותו, הכל זה דברים שקשורים עם הגלות, דברים שקרו בגלות, התחילו בזמן הגלות, קשורים לגלות, בגלל הגלות. זה יתקשר לנו לזה שאנחנו לאורך כל הדרך מסבירים שהגלות היא ירידת צורך עלייה, והמטרה הפנימית של הגלות זה הגאולה. ממילא דברים שקרו בזמן הגלות, בפנימיות שלהם מוצאים קשר לגאולה הרבה יותר מהר מדברים שקרו לפני הגלות. אז בואו נתחיל בעצם לראות מה יש לפנינו. אנחנו מחזיקים את התורה כיום, מתחלקת לנ"ג פרשיות, גן פרשיות, עם שמות הפרשות שמקובלים בכל עם ישראל. כדאי לדעת שהצורה הזאת חלוקה לנ"ג פרשיות, ולשמות הפרשיות זה לא דבר שהיה תמיד. לא רק שזה לא היה תמיד. כעיקרון החלוקה לנ"ג פרשיות התחילה בגלות בבל, בזמן הש"ס. ממשה רבינו ועד הש"ס לא היו מחלקים לגן פרשיות. בהתחלה בכלל לא היה חלוקה. לא היה כזה דבר קריאת התורה בשבת, דווקא לפי פרשה מסוימת. זה התחיל בתקנה של עזרא. ובארץ ישראל היו מסיימים את התורה פעם ב3 שנים. החלוקה הזאת, כמו שאנחנו מכירים אותה, לנ"ג פרשיות, מתחילה בשמחת תורה ומסתיימת בשמחת תורה, התחילה בזמן הש"ס בגלות בבל.
ואז עדיין לא יש שמות פרשיות. לא מצאנו בכל הש"ס כולו שם של פרשה. שמות הפרשיות התחילו דורות לאחרי זה, כנראה בתקופת הראשונים, אבל בדורות האחרונים, ככה כל אחד מאיתנו מזהה את הפרשה. כל מי שמדבר בדרך כלל על 5 חומשי תורה, תמיד מציין את השם של הפרשה, קשור לפרשת שבוע. השם של הפרשה והחלוקה הזאת, זה הפך לדבר נכס צאן ברזל, שכל אחד נראה כאילו שכבר במתן תורה זה היה, מרוב שזה כל כך מושש אצלנו. התורה בכלל מחולקת לכולנו לפי פרשות. אבל זה דבר כאמור שהתחיל בדורות הרבה יותר מאוחרים ממתן תורה, ובעצם בזמן הגלות. חלוקה לפרשיות בזמן ש"ס, בגלות בבל, והמשך השמות של הפרשיות וכדומה בזמן הראשון. בהמשך לזה, כדאי גם לציין על ההפטרות. ההפטרה גם היא באה בגלל הגלות. כל המושג של הפטרה בא בתור גזרה. אנטיוכוס, שמוכר לכולנו מהנס של חנוכה, עוד הרבה לפני הגזרה של חנוכה, הוא גזר שלא יקראו בתורה, הוא אסר את הקריאה בתורה. ובני ישראל, כתוצאה מזה, חכמי ישראל נאמצו למצוא אלטרנטיבה, חיפשו בנח כל מיני קטעים שיש בהם איזה קשר כלשהו, בדרך כלל נראה קשר טכני, הזכרה כלשהי של איזה נושא שקשור לפרשה בצורה זו או אחרת, והם אמרו שיקראו קטע מההפטרה. כמו כל דבר שיש אחרי שהתחילו, גם כשהתבטלה הגזרה וחזרו לקרוא בתורה, צירפו גם כן את ההפטרה, עלייה נוספת של מפטיר, וקוראים מההפטרה, ממשיכים לקרוא את ההפטרה. ההפטרה נולדה לא רק בזמן הגלות, אלא בסיבות של גלות. ועוד שחלוקה לפרשיות, אפשר להגיד זה בסיבות של גלות. זה קרה ככה, אולי קרה בזמן הגלות. שמות של פרשיות. אולי זה היה קורה גם לפני תורה. אבל ההפטרה הגיעה בגלל הגלות. בגלל שלא הרשו לקרוא בתורה, גזרות המלכות בזמן הגלות. ההפטרה ממש תוצאה מהגלות. והנה חינמי שבהפטרה, אנחנו באופן מיוחד נראה את השייכות לגאולה עוד יותר מהפרשה. כי ככל שזה קשור יותר לגלות, זה קשור יותר לגאולה. וכל הדברים הללו מתבטאים באופן מיוחד, כמו שנגיד בסיום, סיום הפרשה, או בהפטרה שהם, זה ממש סיום של הפרשה. כדי להסביר את זה, אנחנו צריכים להקדים. יש מנהג ישראל מוכר, מסיימים בדבר טוב. עוד יותר, מסיימים בדבר טוב שהוא בסיומה של הגאולה. כידוע, כל מיני דרשנים בדורות קודמים, היו מסיימים את הדרשה, ובא לציון גואל. היו אומרים, שנים כבר, שהרבי התחיל לדבר על משיח כל כך חזק, אז היו משתמשים ככה בהגדרה הזאת, שהרבי הכניס שנושא משיח זה לא רק לסיים בהובא לציון גואל. זה רק איזה סיום בעניין הגאולה. זה צריך להיות לדבר על משהו רציני, הווה, קיים, משך כל הזמן, כל הדרשה סביב זה, כל העניין, כל החיים, איזה סיום כזה, ייחול כלשהו. אבל הייחול הזה, בסופו של דבר, זה דבר חיובי. מתחיל כדבר, מסיימים בעניין הגאולה. למה? קשור לעניין שמסיימים בדבר טוב. לסיים בדבר טוב, זה לא דבר שתמיד היה. ויש הרבה ספרי נביאים, אפילו ספר ישעיהו, ספר הגאולה, לא מסתיים בדבר טוב. ספר איכה לא מסתיים בדבר טוב, בטח. כן, אנחנו כולנו בליל תשעה באב חוזרים עוד פעם את הפסוק, השיבנו השם אליך, ונשוב ואחדש ימינו כי קדם, שזה פסוק לפני הפסוק האחרון, חוזרים אותו שוב כדי לסיים את דבר טוב. מסיימים בדבר טוב, זה דבר שבמשך זמן הגלות נוצר. הפך להיות מנהג של קבע, הפך להיות דבר קבוע. לסיים בעניין הגאולה, שזה הטוב, כמובן ש... כל הדברים האלה קרו בזמן הגלות, בגלל ששוב פעם, הגלות היא חלק מהתוכנית של הגאולה. וזה הכל סימנים גאולתיים בתוך הירידה שלה. וכאן אנחנו מגיעים לנקודה הכי משמעותית פה, שנקראת תורת החסידות, ובפרטיות חסידי שפרשה. אחרי שיש לנו פרשה, אחרי שיש לנו הפטרה, שנים רבות אחרי זה נוסף, נקרא לזה המנהג, הנוהג, שלומדים חסידי שפרשה, לומדים את התורה או את הליקוטי תורה של אותה פרשה. שזה בעצם הספרים, תניא, תורה וליקוטי תורה, זה ספרי היסוד, שכל ההסברים של תורת החסידות בדורות לאחרי זה, הם מפתחים ומסבירים יותר את היסודות שנמצאים שם. והסדר הוא, והרבא כל כך במשך השנים דחף את זה מאוד חזק, בשנות החוף שילמדו כל שבוע את כל החסידי שפרשה, כינוס השלוחים ובייז, השגחה פרטית השבוע זה חייסות, כינוס השלוחים, הרבא נתן הצעה, דחיפה, שכל שליח ילמד את כל התורה וליקוטי תורה. מה בעצם החסידי שפרשה נותן? החסידי שפרשה שמתחיל לתת ביורים של חסידות, נותן לך אור חדש פנימי,
בכל הפרשה, בפרט בהפטרה, אתה מתחיל לראות את הפנימיות של הדברים, מתחיל לראות קשר, הרבה קשרים בתוך הפרשה בעניין עניין, בין הפרשה להפטרה, בתוך הפרשה בחלקי הפרשה כולם, אתה לאט לאט מגלה שזה לא איזה רצף של דברים שנמצאים בפרשה, ומדי פעם חתכו לפרשה אחרת. יש ביניהם קשר, יש קשר לשם הפרשה, השם ככה או השם ככה. ידוע הדיוק של הרבי, שהשם של הפרשה הוא לא טכני, עובדה, פרשת נוח נקראת פרשת נוח, ולא פרשת תולדות. פרשת תולדות נקראת פרשת תולדות, ולא פרשת יצחק. לכאורה, היו צריכים לפרשת נוח לקרוא פרשת תולדות, אלה תולדות נוח. אחרי זה שמגיעים לפרשת תולדות, יש שם תולדות, אז יקראו לזה יצחק. בפועל זה. בפעם הראשונה אומרים נוח, בפעם השנייה אומרים תולדות. כי פרשת נוח זה נוח, זה הכותרת שנוגעת להכל. ופרשת תולדות זה תולדות, זו הכותרת שנוגעת להכל. חסידות, שהיא פנימיות התורה, שמראה את הפנימיות של הדברים, היא זו הראשונה שמתחילה לבוא ולתת לך ביורים שמאחדים את המסרים של הפרשה, של ההפטרה, הכל הופך לנקודה אחת, מסר אחד, תחת הכותרת של השם של הפרשה. וכאשר הכל הופך להיות דבר אחד, גם אפשר לראות עוד יותר את הקשר לדבר האחד, שהוא התוצאה והסוף של הכל, הגאולה האמיתית והשלמה. שעל זה אנחנו אומרים, כמו שהתחלנו את השיעור, כל הספרים מלאים בדבר. אתה מעמיק ומבין את הקשר בין כל הדברים, אתה גם רואה אחרי זה את הקשר הזה, איך הוא קשור לגאולה, ובפרט בסוף הפרשה, סוף ההפטרה, הופך להיות מסר חד ואחד שקשור עם הגאולה. עכשיו אנחנו ניתן, זה יהיה כבר השיעור הבא, כדי שיהיה בצורה מסודרת, סדרה של דוגמאות של הפרשות, מפרשת בראשית עד פרשת הברכה, לא כל הפרשות, אבל חלק גדול מאוד מהפרשות, חלק פרשה, חלק כמה פרשות ביחד, כל מיני דברים שהתבהרו בתורתו של הרבי, בהם אנחנו רואים קשר מיוחד בענייני הפרשה, ואיך הפרשה הזאת מתקשרת לגאולה.